אלוף משנה במילואים דוקטור משה אלעד, מרצה בכיר במכללה האקדמית גליל מערבי, בעבר יועץ לענייני ערבים במשרד הביטחון, שלום לך. שלום וברכה, קלמן. אתה עוקב אחרי הסיקור של המחאות נגד הרפורמה המשפטית באמצעי התקשורת בעולם הערבי, ומה אתה מוצא שם? בעיקרון שני זרמים. זרם אחד של עיתונות שטוען שזה עוד גל שיחלוף, וזרם שני שמדבר על משבר אמיתי. מאידך יש עוד שני זרמים בחלוקה... עד כאן אפשר למצוא את זה גם בעיתונות בעברית. נכון. מצד שני יש חלוקה נוספת לכאלה שמאמינים שזה הזמן להתעלל בישראל על כל מה שאמרה בעבר, שמלחמות אזרחים יהיו אצל הערבים ולא אצלם. וקבוצה נוספת שאומרת, אולי קבוצת עיתונאים אחרת קצת יותר מיושבת, שאומרת, רבותיי, אל תאתגרו את ישראל, גם כשהיא במצב כזה, זוהי דמוקרטיה, זה קורה בדמוקרטיות, ולא הייתי ממליץ, הם אומרים, לצאת בהצהרות. בעולם הערבי, בתקשורת של העולם הערבי, במה מתעניינים? בדיון הפנימי המשפטי פה, החקיקתי, או בהפגנות, במחאות, בקריאות לסרבנות, בכל הדברים האלה? בהכל. קודם כל, מה שחשוב לציין הפעם, זה ציטוטים, מה שנקרא, מפי הסוס. לקחים את כל האנשים הכי בכירים שדיברו, מידלין וחולדאי וחלוץ ואולמרט, ומצטטים אותם מילה במילה, כרוצה לומר, אם הם אומרים, מי אנו שנגיד לא. כלומר, הבעיה קיימת. ושנית, מתעניינים בניבוי עבר, למשל נסראללה, קורא הכביש המפורסם, שאמר את זה כבר בשנת 2000, והוא אומר, הוא הרים את האצבע שלו ככה ואמר, אולטלקום, אמרתי לכם, הנה, רק סבלנות, הוא אמר. כלומר, אפשר להגיד שהקיצוניים יותר, כמו חיזבאללה וחמאס וקבוצות נוספות בעולם הערבי, נהנות מכל רגע לשבת וללעוג לישראל, וגם לאיים שהנה זה קורה שם, ואנחנו רואים אותם נהנים אפילו לעשות את זה יומיומית. חיזבאללה וחמאס זה עניין אחד, אלה ארגוני טרור. מה קורה עם מדינות מסביב, מצרים, ירדן? כפי שאתה יודע, במדינות האלה ברובן העיתונות היא עיתונות מגויסת. זה אומר שדווקא השלטון טוען כך, אבל הייתי אומר שהממוצע הוא דומה מאוד. כלומר, מדינות ערב היום מדברות בגנותה של ישראל. יש מי שמדגיש את זה שהכור ההיתוך של בן גוריון, הרעיון הגדול להביא אנשים מ-80 מדינות ולהתיך אותם כאן ככור, נכשל. קבוצה אחרת אומרת, מלכתחילה ידענו שהישראלים יגיעו אל הנחלה הטובה ויענו, אז יעסיקו אותם עניינים מבפנים, וזה פשוט צריך לתת להם לעשות את זה לבד. אבל יש צפייה, אבל יש הסתכלות עלינו. איש לא יודע, אבל הם אומרים, או שזו סופה שפשוט תחלוף, או שזה משבר אמיתי שאנחנו רואים את תחילתו. אבל יש מי שמסתכל עלינו ועל כל המאומה והקרע הגדול אצלנו פה בעם ואומר, הנה, הנה, עוד רגע הם נופלים? כן, בהחלט. הקיצוניים יותר, אלה שלמשל סוריה, העיתונים המגויסים בסוריה, חיזבאללה, אל-מיידין, כמה עיתונים אפילו במפרט שמנבאים בדרך כלל מסורתי, דעה הרבה יותר קיצונית. הרוב מסתכלים על זה ואומרים, כנראה שזה סופה שתחלוף, והם אולי אפילו עוד יתחזקו. אבל הדיכוטומיה בין אלה שמדברים כך וכך, הולכת לכל האורך, כמעט בכל המדינות, כולל מדינות שישראל מקיימת איתם סדרי שלום, כמו ירדן, מצרים, שבהחלט הוויכוח וההטפה וההצלפה בישראל היא כל השנה. אז על אחת כמה וכמה עכשיו. מכיוון שההתקלות שלנו עם העולם הערבי פעם ב... לא יודע כמה שנים מתרחשת בשדה הקרב, כמה עניין הסרבנות, או אם תקרא לזה במילים אחרות, אלה שמודיעים שהם לא התייצבו למילואים, אם וכאשר, כמה זה תופס מקום בשיח? מעניין. זה מוצג יותר כתופעה חברתית, תקרא לזה אנתרופולוגית, מה קרה פה בדיוק בישראל, ופחות בתור מה שנקרא הזדמנות, הנה, הם מסרבים, בוא, זה הזמן עכשיו לתקוף אותם.
כלומר, הראייה היא דווקא, הופתעתי, יותר מפוקחת. כלומר, אל תתפסו בזה כמשהו שעומד לקרות, שאנחנו, יזמינו אותנו להיכנס לפלסטין על מגע של כסף, אלא זה לא כמו שזה נראה. יש גם מי שמסתכל עלינו בהערכה ואומר, תראו איזה דמוקרטיה נהדרת, יש דעות מפה ודעות משם, ומפגינים ברחובות בלי שאף אחד יורה בהם, כמו שבחלק ממדינות ערב קורה לפעמים. יש נקודת מבט כזו? יש גם. מעט מאוד, אבל יש. כאלה שאומרים, אל תאתגרו את ישראל, לא כדאי, ותבינו, זו דמוקרטיה, וככה פועלים בדמוקרטיה. תראה, מצעדי הדגלים, אף פעם לא אהבו לראות אותם, לא אהבו לראות דגל אחד, בוודאי לא מאות, אבל הם בהחלט, אתה יכול להסיק ממה שהם לא כותבים, שיש איזו הערכה לכך שמתקיימת מחאה שקטה, ללא הרוגים, ללא כיכר תחריר, ללא נגמשים, ללא הצתה של אנשים שמציטים את עצמם. יש בהחלט הערכה, למרות שהיא לא כתובה בצורה מפורשת, אבל מבין השיטין צריך להבין אותה. מעניין מאוד. דוקטור משה אלעד, אלוף משנה במילואים, תודה רבה.